זה במקביל לדברים אחרים. היום הזה חיל האוויר, צה"ל, תקפו גם בלבנון וגם בעזה וגם כאן, אנחנו יכולים לפעול בעוד שפוגע ומנסה לפגוע באזרחי מדינת ישראל, נגיע אליו. זה הכי פשוט, ונעמיד כל ערכה שנצטרך, כל יכולת שיש לנו, יש לנו פה יכולות רבות להעמיד, להרחיב את הפגיעה. ומנסה לפגוע באזרחי מדינת ישראל, נגיע אליו. זה הכי פשוט, ונעמיד כל ערכה שנצטרך